אנחנו מדברים פה על דבקי שיש, פלטפורמה. יש לנו את הגוון הדמדם, יש לנו את הגוון הקרם, בייג', ויש לנו את הלבן. על מנת להגיע לגוון מושלם, עלינו לחבר את הפלטפורמה A1, A2, A3, לערבב את החומרים, לצקת, לשים את הדבק שיש, ולהגיע לצבע הנכון של התיקון של המדרגה, שימו לב. על מנת שהפלטפורמה תהיה מדויקת, עלינו להתחיל עם יציקת A, למרוח אותה על המדרגה, יציקת B, ויציקת C. כשחיברנו את מולקולות היציקה של A, C ו-B, יצרנו דו-חמצני פחמני, אשר יכול להתלבש לכיוון המדרגה השבורה, ולצקת אותה לאזור אסתטי, מקובע וחלק. אז שימו לב, זה לפני, ושימו לב, אחרי, וזה אחרי. פשוט לא שמים לב, כי יצרנו הפלטפורמה A, B, C, D. יצרנו מולקולות שמתחברות לכימיה הוויזואלית. לכן התוצר יצא כזה. תודה על הצפייה. שלום.